למעלה משעה כשהטייסים נעזרים באמצעי ניווט וראיית לילה לחמוק ממסקי המקם הסורי. שני מסוקי הסור הובילו את הכוח המובחר, מאובטחים ומובלים על ידי מסוקי קרב. כ-80 קילומטרים מגבול ישראל, בלב האזור השיעי שבשליטת הסורים, זה מקום מגוריו של מוסטפא דיראני, הכפר נבא. על פי מקורות לבנונים נחתו המסוקים מעבר לגבעות האלה, כ-5 קילומטרים ממערב לכפר. שני כלי רכב הורדו מהמסוקים, איתם נסעו החיילים עד 500 מטרים מן הכפר, את יתרת הדרך עשו ברגל על דרך האפר הזו. כוח אחד הניח מערב כאן בין הגפנים לחסום ולבודד את זירת הפעולה. הכוח העיקרי המשיך אל תוך הבית הדו-קומתי. فجئنا حوالي الساعة 2 وبصالة بمداهمة البيت بكماندوس إسرائيلي إجا عبر الجرود أكيد العالم صار عارفينه سافر لجوا بسلاحهم الكامل ونحن نيمين بأمان على أساس الدولة اللبنانية حميتنا وضبينا سلاحنا على أساس لأنه عم يصير في مداهمات بناء على طلب الدولة اللبنانية نام بالفرش ولا لا بيت لك بالفرش وبعدين هربوا من الأوضة وقلت لهم بس كان يروح شوف أمي وينها إجا واحد قال لي عاد على جنب هلا بأوسك بالفرن وظهر من الأوضة وصار يأوسوا برا ورا זה היה מבצע שכל כולו מודיעין מדויק להפליא ורמת ביצוע גבוהה. בנו של דיראני ידע לספר שהחיילים ידעו את שמותיהם הפרטיים של כל יושבי הבית. הם הגיעו למיטתו של דיראני ובעודו לבוש פיג'מה, נטלו אותו והסתלקו. 5 דקות שהוא החיילים בבית, נטלו איתם ניירות ומסמכים, הם חיפשו קלטת וידאו מסוימת שידעו על קיומה ויצאו בשקט החוצה. מאז נפל הנווט רון ארד בשבי ארגונו של דיראני, נעשו הרבה מאמצים לשחררו. לבד ממאמצים דיפלומטיים וציבוריים, נחטף ביולי 89 מדרום לבנון השייח עבד אל-כרים עובייד. בצהל ראו בו אז קלף מיקוח שעד עתה לא הניב תוצאות. מוסטפא דיראני הוא כבר מקור מידע ישיר, אבל דיראני הוא לא המטרה, הוא רק האמצעי. המטרה היא להגיע באמצעותו ביותר, למסור את המידע המדויק ביותר, לפחות לגבי השנתיים הראשונות לשביו של רון ארד. כשנפל רון ארד בשבי אמל השי בלבנון ב-1986, כן מוסטפא דיראני כראש מנגנון הביטחון של אמל, וככזה היה אחראי אישית להחזקתו של רון ארד באחת השכונות הדרומיות של בירות. שנתיים לאחר מכן, ערכה תנועת אמל לראשונה בתולדותיה בחירות, ומוסטפא דיראני התמודד על ההנהגה נגד נביא ברי והובס. הוא פרש מן הארגון, הקים ארגון חדש בשם ההתנגדות המאמינה, ויחד עם קומץ מאנשיו ועם רון ארד, עבר מדרום בירות לבעל בק שבבקעת הלבנון, והחל לפעול בשיתוף עם החיזבאללה בחסותה של איראן. במשך השנים יצאו אנשיו לפיגועים, יחד עם אנשי חיזבאללה, נגד אזור הביטחון, נגד גבול הצפון. רק לפני שבועיים יזמו יוזמה פרטית ויצאו לפיגוע נגד מוצב של צדל בצפון. במשך השנים היו ידיעות רבות על גורלו של רון ארד. אחת מהן אמרה שמוסטפא דיראני מסר אותו לידי הסורים. ידיעה אחרת אמרה שדיראני מכר אותו לידי האיראנים בעבור סכום של 300 אלף דולר. שר החוץ של איראן, עלי אכבר וילייתי, התייחס לפני כמה שבועות ברומניה לידיעות על כך שרון ארד נמצא בידי האיראנים. I don't know how much it is related to the present discussion that we have, but I categorically deny that there is any prisoner from Israel. كان لا سلام ممكن بيننا وبين الإسرائيليين لأن الذي يختطف رجلا آمنا من منزله بالصورة التي حدثت
مع تكبيل النساء والأطفال وتوجيه السلاح إلى الأطفال، هذا يدل على أنه كل حديث عن السلام حديث خرافة. ראשי החיזבאללה בלבנון, עושי דברה של טהרן, אלה הפועלים יחד עם הפסדרן, משמרות המהפכה האיראנים, עושים היום כמו כל העולם המוסלמי את החג הגדול, חג הקורבן, עיד אל אדחה. אבל הם עסוקים בתכנון התגובה. רק תזכורת קטנה, כשחוסל ראש החיזבאללה אבס מוסאווי בפברואר 92, יצא החיזבאללה למתקפה רבתי על אזור הביטחון, במהלכה נפלו קטיושות. יש הזכות המלאה לפעול נגד ארגונים שחוטפים בניגוד לאמנות בינלאומיות את חיילינו, אינם מחזירים אותם. מותר לנו, הייתי אומר אפילו חובה עלינו, לנקוט באמצעים הללו כדי להחזיר חזרה ארצה את השבויים ואת הנעדרים שלנו. אתה משבח את צה"ל, אך במקרה הזה נדרש אישור של ראש הממשלה לביצוע הפעולה הזאת. האם אתה מוכן באותה נשימה לשבח גם את יצחק רבין? אני בהחלט מברך לא רק את צה"ל אלא גם את הממשלה. ההחלטה על ביצוע פעולה הייתה קודם כל של הממשלה, ואתה יודע שאינני חוסך את שבט הביקורת מהממשלה כשהיא מתרפסת לטעמי, ולא רק לטעמי, בפני הטרור. במקרה הזה היא עשתה פעולה חשובה ואמיצה ומגיע לרצה. ביצע צה"ל מבצע שצה"ל ומדינת ישראל ואוהבי החופש והמלחמה בטרור יכולים להיות גאים בו. והמבצע אושר בישיבת הקבינט ביום חמישי בבוקר פה אחד על ידי כל השרים. תכליתו להביא לכאן מי שעומד היום בראש ארגון טרוריסטי הפועל כנגדנו באזור הביטחון, הארגון ההתנגדות המאמינה, והאיש שהחזיק כשנתיים לפחות ברון ארד ויכול למסור, אני מקווה, מידע בוודאי על התקופה שבה רון ארד היה בידיו, וייתכן גם לגבי מצבו בעתיד. הפעולה בוצעה מתוך אחריות שלנו לגורל הנעדרים והשבויים. הפעם הבאתי את ההמלצה לקבינט לא מתוך אותה מגמה שהבאתי בשעתו המלצה לקבינט להביא את שייח' עובייד אלינו. אז קיוויתי ששייח' עובייד יוכל לשמש קלף במשא ומתן. אין לי יותר אשליות שמישהו יכול לשמש קלף במשא ומתן, בוודאי לא מוסטפא דיראני. המטרה להביא ליתר מיצוי הסיכוי למידע על מה שהתרחש ומתרחש לגבי גורלו של רון ארד, וגם כחלק מהמלחמה בטרור הלבנוני כנגד אזור הביטחון. אני רוצה להביע הערכה עמוקה לצה"ל, למרכיבי קהיליית המודיעין, ליחידות המיוחדות, רחל אוויר, המודיעין והאחרים, שהשתתפו במבצע שמוכיח מחדש את גדולתו של צה"ל כצבא ההגנה לישראל. לצערי, בשש וחצי השנים האחרונות, כשצה"ל משמש בתפקידי שיטור כצבא המשליט את ישראל על עם אחר, הוא ממלא תפקידי שיטור קשים שאין מנוס מלמלא אותם, בוודאי בליוויי שיירות, שמירת צעירים, דאגה לנסיעות ילדים, משימות שמול התקוממות של עם אין תשובה מלאה. אני רוצה בהזדמנות זאת להעיר, יש בקרב קיצוניים מהימין הטוענים שהדם שנשפך הוא נשפך עבור השלום. אין שקר גס מזה. הדם שנשפך הוא הדם עבור שלטוננו בעם זר אחר. והשלום הוא הסיכוי, לא הוודאות, הסיכוי היחיד להגיע אי פעם להפסקת שפיכות הדמים.
או ודאי להפחתה משמעותית שלה. כל עוד קיים שלטון הכיבוש ויש התנגדות, וההתנגדות היא בקו עלייה על ידי הגורמים הקיצוניים, מרצחי ישראלים ומרצחי השלום, החמאס והג'יהאד האסלאמי, אנחנו נצטרך לשלם מחיר דמים. צה"ל, זרועות הביטחון, יעשו את המירב והמיטב לצמצם זאת. אבל המחיר הדמים הוא מחיר השלטון בעם אחר המתקומם נגד שלטוננו. ואת הנקודה הזאת חייבים להבין. אני מצטער שצה"ל, הנושא במשימה קשה של בעצם שיטור צבאי באוכלוסייה גדולה המתקוממת, מביא לקורבנות מבין האזרחים ומבין החיילים. אני מקווה שבהמשך תהליך השלום צבא ההגנה יחזור להיות צבא ההגנה ולא צבא השלטון על עם אחר. כאן הודעת ראש הממשלה, גדי סוכני, קרוץ אחד. מר רבין, כל הכבוד למבצעים, כמובן. האם עד היום, במשך 7 השנים שרון ארד נמצא ככל הידוע בשבי, מאז שנלקח בשבי, לא הייתה אפשרות לבצע פעולה מן הסוג הזה כדי להביא מידע מאנשים כמו דיראני? האם עד היום אין אפילו ודאות שרון ארד בחיים? באשר לוודאויות, אין לי הוכחה חותכת שהוא חי, וודאי אין הוכחה חותכת שהוא איננו בחיים. מעמד נהדר בצה"ל הוא אדם שכל עוד לא הוכח אחרת, רואים אותו כחייל, כקצין חי. לגבי השאלה האחרת, הבאנו בעבר אנשים, הפעולה הזאת הייתה אפשרית גם לפני מספר חודשים מתוך שיקולי מודיעין וסיכויים להגיע למידע. היא נדחתה, היא צריכה הייתה להתבצע באזור מסוים, האזור שבה הפעולה בוצעה, ולכן העיתוי שנקבע הוא נקבע העיתוי הראשון שהיה אפשרי להגיע למידע בדרכים שונות. דור גילה. מר רבין, מה השלב הבא? בהנחה שמוסטפא דיראני מאשר, העברתי את רון ארד לידי האיראנים, האם מדובר כעת בלחץ בינלאומי על טהרן? מה הדרכים הבאות? אני כרגע לא רוצה לומר מה נגלה תוך כדי החקירה, ואוסיף ואומר, היחידה שביצעה זאת וביצעה זאת בצורה באמת ראויה להערכה, ואני רוצה לברך את הרמטכ"ל, את המטה הכללי, את ראש אמ"ן, את מפקד חיל האוויר, ובעיקר את החיילים שביצעו את המשימה, הטייסים שהטיסו אותם. הביאו גם חומר כתוב, לא מבוטל, שוודאי יאיר לנו כמה דברים. נקודת המוצא בהמלצתי לקבינט ביום חמישי בבוקר לאשר את הפעולה היא שאנחנו חייבים למצות כל שביב של דרך, של פעולה, שתיתן לנו יותר מידע. האם בכך נגיע לסוף פסוק בשאלה לגבי היכן ומצבו של רון ארד היום, אינני יכול להבטיח. אני יכול להבטיח שגם פעולות כאלה תעשינה בעתיד, אם יהיה צורך בהן, אם תהיה אפשרות לבצע אותן, כי אנחנו נושאים באחריות לכל הנעדרים והשבויים שטרם גורלם נקבע באופן ודאי בדרך המקובלת בישראל או בצבא ההגנה לישראל. גלי צה"ל. אדוני ראש הממשלה, עם כל הכבוד, המבצע הזה בבית המדובר במבצע הנועד, האם נלקחה בחשבון גם שהמבצע הזה יכול להביא להתחממות, מלחמה חדשה בגבול הצפון? זו השאלה של גלי צה"ל. אנחנו לקחנו בחשבון את כל הדברים. אני המלצתי, הפעולה הוכנה על ידי צה"ל, שהגיעה לבשלות, הבאתי אותה לקבינט,
מתוך הכרה שצריך לקחת סיכונים למען האחריות הכבדה הרובצת עלינו לגורלם של השבועים והנעדרים, והבעיה איננה בפתקים על האוטו, הבעיה היא לעשות את הדברים שיתנו סיכוי טוב יותר, לדעת יותר, גם אם הם כרוכים בסיכונים ובאי ודאויות. שאלה אחרונה, כל ישראל. האם יש חשש שהמבצע הזה יפגע ב... האם יש חשש שהמבצע יפגע במאמצי מזכיר המדינה האמריקאית בחזית עם סוריה? אני ביקשתי ממזכיר המדינה בפגישה אחרי שובו מדמשק, מה הביא המזכיר כתוצאה מפניית הנשיא קלינטון לנשיא אסד בג'נבה לגלות פעילות כדי לתת דרך האמריקאים מידע על הנעדרים והשבועים, לא רק על רון ארד, על כולם, על אלה שאין לנו מידע, בעיקר רון ארד ונעדרי סולטן יעקב, באום אלקץ ופלמן. הפעילות הייתה פעילות של נשיא ארצות הברית. הוא שיגר עוד הפעם את דניס רוס לעוד פגישה בדמשק, ובעצם לא קיבלנו כל מידע נוסף. גם עובדי הקונגרס שהיו שם במשלחת לא העלו חרס של מידע חדש, ולכן אין זכות לסוריה בכלל להתלונן על הדבר. זה לא בוצע על אדמתה, נכון, זה בוצע בשטח שנתון למרות צבא סוריה וכוחות סורים פרוסים באזור. רבותיי ורבותיי, תודה רבה לכם. עד כאן הודעת ראש הממשלה. כל ישראל מירושלים, שבת שלום, השעה 12, והנה החדשות מפי עדי רבן. יחידות צבא סוריה בבקעת הלבנון הועמדו בכוננות בעקבות פשיטת הקומנדו הישראלית לפנות בוקר, שבה נלכד והובא לישראל אחד מראשי הטרור השיעי, מוסטפא דיראני. המנהיג הבכיר של השיעים בלבנון, מוחמד מהדי שמסדין, קרא לקהילה הבינלאומית ולאום לפעול לאלתר לשחרורו של החטוף. הוא ציין כי ישראל עשתה מעשה טרור ופגעה בריבונותה של לבנון ובחוק הבינלאומי, בשעה שבירות נושאת ונותנת על שלום עמה. כך מוסר כשבנו מיכאל גורדוס. מוסטפא דיראני, בן 46, העומד בראש ארגון מחבלים קטן, פלג קיצוני של חיזבאללה, החזיק בנווט השבוי רון ארד מן ההתחלה בשנת 86, ומאוחר יותר מסר אותו תמורת בצע כסף למשמרות המהפכה הלבנונים. על מהלך הפשיטה נמסר כי כוח קומנדו, שהונחת על ידי שני מסוקים ליד כפרו של דיראני, הסתער על ביתו והוציאו ממיטתו בשלוש לפנות בוקר. בזמן הפעולה ריחפו מסוקים ישראליים נוספים באזור, וכתבים בלבנון אומרים כי נראה שהיו בהם כוחות עזר. שיטת הפעולה הייתה העתק מדויק של מבצע חטיפתו של השייח' עובייד לפני 5 שנים. דובר צהל מסר כי כל כוחותינו שבו בשלום לבסיסם. ראש הממשלה ושר הביטחון קיבל כל הלילה דיווח שוטף על מהלך הפעולה. כשהסתיימה, העביר באמצעות הרמטכ"ל דברי תודה למשתתפי המבצע. משפחתו של רון ארד דווחה לפעולה הבוקר. אמו של רון הביעה שמחה שכל החיילים חזרו בשלום, ואמרה כי המשפחה מקווה לתוצאות. וכמה תגובות על המבצע. יושב ראש הליכוד בנימין נתניהו אמר כי כל הכבוד לצהל. זה היה מבצע אלגנטי, חזק וטוב. לישראל יש זכות מלאה לפעול כדי להחזיר את הבנים הביתה. שר החוץ פרס אמר, לבנון היא ארץ הפקר ואין דרך אחרת לדאוג לאינטרסים שלנו. כעת אנו רוצים לשמוע למי הוא עבר רון ארד ובידי מי הוא נמצא עכשיו. שתיים, הרמטכ"ל התחיל בדבריו, וזה לא רגיל כל כך, השידורים מן האולם הזה שבו מתקיימים הדיונים של המטה הכללי. כאן בחדר הזה דנו גם במבצע הזה, הנה דברי הרמטכ"ל.
אמש לאחר 2:00 לפנות בוקר פעל כוח של צהל בקסר אל נבא שבבקעת הלבנון לא רחוק מזחלה. אפשר לראות את זה פה על המפה, כאן בירות, דמשק, כביש דמשק בירות, מצפון לו זחלה וריאק, קסר אל נבא. הרכס הזה הוא רכס הרי הלבנון, רכס בגובה בערך של החרמון, עם קיר תלול שיורד אל שרשרת כפרים של מרגלותיו. הכוח הביא משם את מוסטפא דיראני, ראש ההתנגדות המאמינה, וראש אמ"ן אורי שגיא יפרט אחר כך חלק ממעלליו של האיש. פעולה בוצעה בשטח קשה, תלול מאוד, כפר למרגלות המתלול, קשה גם לתנועה מכל הסוגים וגם להטסה. הכוח השיג הפתעה מוחלטת, ותוך דקות בודדות הסתיימה הפעולה בבניין עצמו. בבניין נמצאו מספר ניכר של כלי נשק, ביניהם אקדח טעון למרשותיו של מוסטפא דיראני, שהוא לא הספיק, כפי שאחרים לא הספיקו להפעילם, כתוצאה מהשגת ההפתעה. נמצאו מסמכים רבים מכל הסוגים, לא רק כתובים, והכוח שהונחה להימנע ככל הניתן מפגיעה במישהו מבני המשפחה האחרים או באזרחים אחרים בכפר, גם אם הם יורים, הצליח לעמוד במשימה הזאת. מדירת אחיו שנמצאת בקיר סמוך, מעבר לקיר סמוך, נפתחה אש גם תוך כדי הפעולה, גם במהלך הפינוי. ההתעוררות בכפר לאחר תחילת הפעולה ולקראת תהליך היציאה מתוכו חייבה שינויים מסוימים בתהליך היציאה מהכפר, כאשר היא מבוצעת מלווה על ידי אש בעיקרה בלתי מכוונת. אחד המפקדים נפצע קל, כנראה מכדור או רסיס בירחו. במהלך טיסת הפינוי ייתכן שנורו מעט צרורות נונמם לעבר המסוקים או רעש המסוקים סמוך לחוף לבנון מצפון לבירות. המטרות של המבצע הושגו במלואן, דיראני בידינו, חקירתו תתרום לדעתנו להבהרת התמונה בקשר לגורלו של רון ארד, ואולי להבנה מה צריך לעשות בקשר ל טיפול בנושא רון ארד בעתיד. אין פגיעה בנפש. המבצע ותוצאותיו מהווים תרומה מסוימת לכוח ההרתעה של צה"ל, והם ביטוי לחוב מוסרי שלנו לרון ולעיקרון פעולה של צה"ל, שעל פיו כל מה שניתן לעשות כדי לפעול להבאתו של כל שבוי ולברור גורלו של כל נעדר ייעשה גם במחיר פעילות מבצעית וסיכונים. הפעולה הוכנה במשך שבועות ארוכים, למעשה חודשים, ונשענת על בסיס יכולות מבצעיות, מודיעיניות ומבצעיות, לא רק על הקרקע שמצטברות במערכת המבצעית שלנו לאורך שנים. היא בוצעה במיומנות מקצועית ורמת דיוק והתאמות למה שהתגלה או התברר בשטח, רמה גבוהה ביותר. בפעולות מהסוג הזה מבדיל חוט השערה בין הצלחה לבין כישלון ומחירו של הכישלון, ואני שמח שהדבר הזה נסתיים כך ובצורה הזאת. אני יכול רק להביע את הוקרתי גם ליחידה המבצעת, יחידה מובחרת מאוד של צה"ל, גם לטייסות חיל האוויר, בעיקר טייסות מסוקי הסער, מסוקי הקרב, מטוסי התובלה ומטוסים היהודיים מכל הסוגים, לקהיליית המודיעין, לאמ"ן ובראשו ראש אמ"ן אורי שגיא, שתרומתו הייחודית למבצע הזה ולתוצאה היא חורגת ממה שמשתמע כרגיל מהתפקיד הפורמלי של ראש אמ"ן. וכמובן למקבלי ההחלטות, הקבינט שקיבל את ההחלטה על פי המלצתנו על הפעולה, ובראשו ראש הממשלה ושר הביטחון,
שתמך תחנתה וגיבה אותה לכל אורך הדרך. ודאי למישהו שהחזיק אותו ביד ומסר אותו ככל הנראה לאיראנים. ייתכן מידע יותר מאוחר והבנה יותר נכונה של איך לפעול בהמשך על מנת לקדם את החזרתו של רון ארד. רמטכ"ל, אתה יכול קצת לפרט יותר באשר לשיטת הפעולה אתמול בלילה שמה בכפר? אני חושב שלא יהיה נכון לפרט את שיטות הפעולה מול הטלוויזיות. אני אינני יכול להישבע שזו הפעם האחרונה שאני צריך בכלים המבצעיים האלה, שהם חשובים ורגישים מאוד ותורמים רבות מאוד ליכולת המבצעית של צה"ל. אני לא יודע לומר שאנחנו פעם אחרונה השתמשנו בהם, ולכן ככל שנצליח להסתיר ולהרפל את הפרטים של הביצוע, כן ייטב. ברשותכם, שאלה לראש אמ"ן, האם אתה יכול קצת להרחיב מה למדנו יותר משידענו עד עכשיו על רון ארד? בלבנון מדברים על קלטות שנלקחו משם, על מסמכים שנלקחו מהבית הזה. זה ייחשב בעיניי פזיז, ואולי אפילו לא נכון לפרט כבר עתה את הממצאים הנוספים על מידע שהיה גם כן לא מצומצם כלל וכלל טרם הליכתנו למבצע. אני חושב שנכון לומר שבנוסף להערכתנו המקדימה למבצע, יש ודאות באשר לאחריות לגורלו של רון ארד בתקופת השבי שלו בארגון עמל, ולאחר מכן תחת שליטתו של מוסטפא דיראני בארגון ההתנגדות המאמינה. יש לנו כנראה, ועוד תתפתחנה, ידיעות נוספות באשר לתקופה שלאחר מכן, קרי ב-1989 נמסר על פי הערכתי רון ארד לשליטת ארגונים אחרים. אני חושב שיהיה לא נכון לפרט את זה משום הרגישות המודיעינית הנוגעת בעניין ומשום הצורך עדיין להמשיך ולחקור ולבסס את הממצאים שבידינו. כאמור, אופי הפעולה המבצעית של הכוח מלמד שהמידע שנרכש גם מעצם הבאתו של מוסטפא דיראני וגם מממצאים נוספים יכול באמת לשפר את הידע שלנו במידה ניכרת. מוסטפא דיראני החזיק ברון ארד כבר לפני 6 שנים, האם הפעולה לא נעשתה מאוחר מדי? השאלה אליי? השאלה אל שלכם. אני לא מגדיר כמובן עיתויים של פעולות, אני כפוף בעניין הזה להחלטת הרמטכ"ל, ועל פי מיטב הידוע לי הוא כפוף להחלטת שר הביטחון והממשלה. בכל עת שיש לנו יכולת מבצעית או צורך מודיעיני, אני חושב שיש דרך ראויה להמליץ את זה בפני הדרגים המוסמכים, ואם וכאשר גם התנאים מאפשרים, הצרכים מצדיקים והפעולה מאושרת, הרי היא מתבצעת. אני מוכרח לומר, ולשמחתי הדברים האלה חסויים, זו איננה הפעולה הראשונה, ואני גם מאמין שאיננה האחרונה. אני אולי אוסיף שהפעולה הזאת הוכנה כבר בעבר והובאה קרוב למדי לביצוע. עוד המשיכו לדבר. עיקר הדברים ששמענו כאן, ראש אמ"ן אומר, החומר שהובא משם מעלה במידה ניכרת את מידת המידע שיש לנו, מה שקורה עם רון ארד, ואולי מקרב אותנו. מן הרמטכ"ל ועד אחרון המבצעים. מילים אלה שיבח ראש הממשלה את חטיפתו של מוסטפא דיראני. יתר השרים הצטרפו למחמאות, החקירה תהיה קשה וארוכה, אבל החיילים אספו בביתו של החטוף חומר רב מאוד, מסמכים, קלטות, תמונות, כסף, כלי נשק, שכבר כעת מצטבר בעזרתם מידע חשוב, כנראה כזה שיוביל לזהותם של הגורמים המסונפים לאיראן שקיבלו מדיראני את רון ארד. הממשלה קיבלה גם דיווח על מה שהוגדר הבוקר שלאחר האופוריה ברצועת עזה. החנויות ריקות, חסר כסף ואשף אינו מאורגן. תחומי הניהול לא חולקו עדיין, חסר כוח אדם מיומן. מוסטפא דיראני בליל שבת, כוחות צה"ל בלבנון ובגבול הצפון נמצאים בכוננות יותר מהרגיל כאן, כדי לנסות ולאתר ניסיונות של אנשי החיזבאללה לפגוע ביישובי הצפון. במוצבי צה"ל בדרום לבנון, כמו זה בגזרה המערבית ברצועת הביטחון שבו היינו היום, קיבלו את ההתראות שהעביר פיקוד צפון בעקבות איומי החיזבאללה, בדומה למה שהיה לפני שנה, ערב מבצע דין וחשבון. פיקוד צפון על כל יחידותיו וצבא דרום לבנון באזור נמצא בכוננות וערנות. אנחנו מאז הפעולה ועוד בטרם הפעולה בהערכות מצב לגבי אפשרויות שונות. מה הערכות המצב שלך כעת, אלוף הפיקוד, אחרי מה שהשמיעו אנשי החיזבאללה? שייתכן והם ינסו להחריף את האירועים באזור הביטחון, אולי בצפון המדינה. נשיא המדינה עזר ויצמן בלוויית סגן הרמטכ"ל, אלוף פיקוד הצפון וקציני עוצבת הגליל
מגיע לסיור שתוכנן מראש יממה לאחר שכוח הפשיטה שב מעומק בקעת הלבנון. בשיחותיו כאן הוא שומע סקירות על מצב הביטחון השוטף, על הכוננות ועל התקפות החיזבאללה כנגד רצועת הביטחון וצדל בעת האחרונה. נשיא המדינה משבח באוזני החיילים את פיקוד הצפון ואת האלוף על עבודת הביטחון והכוננות בגבול, ואומר כי הביקורת על החטיפה בלבנון ועל עיתויה היא בלתי מוצדקת. צריך לברך על פעולה כזו שבאה להוכיח שצבא הגנה לישראל, שממשלת ישראל, לא מזניחה ולא לא קופת על שמריה בכל ניסיון להחזיר נהדרים שבויים או מידע בקשר למה שקורה. והיו דברים מעולם כבר. היה לנו ניסיון שחטף נשק ובית וזה לא עבד. אותו אדם שהבאנו, שאני לא קורא לזה חטיפה, הוא נלקח בשבי. הוא היה האחרון שיודע, אני מקווה, משהו על רון, ואולי גם אינפורמציה אחרת. נא לא להעביר ביקורת. יותר טוב מאוחר מה שבכלל לא, אבל מי יודע אם זה מאוחר. כשעוזב הנשיא את אזור לבנון בדרכו לחרמון ולרמת הגולן, שרים לו ולנו חיילי הפלוגה הרובעית, החיילים של העבודה האפורה והקשה של הביטחון השוטף, את המנון פלוגתם, מערבים בלבנון ועל הבית מדרום לגבול.